בשמי ובשם רעייתי שרה, אני מבקש להביע כאב עמוק על גדיעת חייהם הבוקר של נפגעי הפיגוע הרצחני בחולון. המאבק הנחוש שלנו במבקשי נפשנו צמאי האדם נמשך כל העת. נרדוף אותם ונכה בהם בכל מקום. תנחומינו הכנים נמסרים למשפחת דניב, שיקירתם רינה נרצחה בחולון לצד אדם נוסף. אנו מאחלים החלמה לפצועים. העם כולו ניצב לצידם בערבות ההדדית, שהיא אכן יסוד קיומנו. מכובדיי, עזה, חאן יונס, דיר אל בלח, רפיח, במקומות אלו שבהם פועלים לוחמינו הגיבורים היום, כבר פעלו לוחמי הגדודים העבריים שיסד ז'בוטינסקי במלחמת העולם הראשונה. אני תוהה אם הוא היה ברפיח. הוא כתב על שלושה מקומות בעיקר, על מעברות הירדן, על הרי אפרים ועל רפיח. אני יודע שהוא היה במעברות הירדן, אני חושב שהוא היה גם בהרי אפרים. ייתכן מאוד שהיה גם ברפיח, כי רפיח נזכרת שוב ושוב במגילת הגדוד של ז'בוטינסקי. הוא מתייחס אליה כאל נקודת מפתח על יד הגבול המצרי. השליטה באזור נועדה להגן על ארץ ישראל מדרום, למנוע חבלות בתשתיות תחבורה ומים, ולשמור על אלפי השבויים של הצבא העות'מאני. ז'בוטינסקי היה מודע לשליחות התובענית של חיילי הגדודים בצבא הבריטי. הוא הבין לנפש הלוחמים, הוא הכיר את המשימות שאיתם התמודדו, ודווקא בשל כך הוא ביקש לרומם את רוחם ולהבעיר בהם את אש הניצחון. שורת הסיכום של ז'בוטינסקי ביחס למה שנעשה אז בגזרת רפיח ספוגה בגאווה. הוא כותב: ביצענו את כל מה שהוטל עלינו בדקדקנות ובאורח משביע רצון. ובכן, לפני כמה שבועות, כשאני ביקרתי את כוחות צה"ל ברפיח, חשתי גאווה דומה. התרשמתי שם עמוקות מהישגי לוחמינו. ראיתי את הפעולה העצימה שלהם, מעל הקרקע ומתחת לקרקע. התחזקתי גם בהבנה שאחיזתנו בציר פילדלפי ובמעבר רפיח חיוניים להמשך. רק הגברת הלחץ הצבאי על אויבינו השפלים, מרצחי החמאס, תקדם את מטרות המלחמה. והמטרות הן קודם כל להבטיח את עתידנו ולשחרר את כל חטופינו, אני מדגיש, את כולם, בלי יוצא מן הכלל. החיים והחללים, גם יחד, נשיב אותם הביתה. אנחנו נמשיך ללחוץ על הדוושה, לא נרפה מן הלחץ בכל אזורי הלחימה. ננקוט יוזמה התקפית, יצירתית, עיקשת, עד בוא הניצחון. מכובדי הרבים, זאב ז'בוטינסקי, אבי הציונות הלוחמת, היה לבטח מאושר למראה הדור הצעיר שמגן בעוז על ביטחון ישראל. מה הוא אמר להם אז? הוא אמר להם: לימדו לירות. לימדו לירות. דרישה זו לא נבעה מתאוות הרג או מצמא לדם, גם לא מתוך מיליטריזם, זה היה כינוי הגנאי, אחד מיני רבים, שהוצמד לשיטתו הרעיונית. ז'בוטינסקי פשוט הבין את כורח המציאות. אם לא נשיב לתוקפנו מכה אחת אפיים, אם לא ניטול את גורלנו בידינו, נהיה כאותן כבשים הצועדות לכיוון הזאב. הוא כתב: עזור לעצמך או שאין לך פדות. עקרונות היסוד של תורת ז'בוטינסקי, שהתגבשו בין שתי מלחמות העולם, מוסיפות להנחות אותנו גם היום. אלא שמאז מתקפת הטרור המפלצתית ב-7 באוקטובר, אנו מעדכנים עקרונות אלו כנגזרת של אופי המערכה. ראשית, כפי שאתה אמרת, אדוני הנשיא, עקרון קיר הברזל. טיפוח יכולת צבאית שתבסס את קיומנו בארצנו ושתגרום למבקשי נפשנו להבין כי לא יעקרו אותנו ממולדתנו. ז'בוטינסקי הכין עקרון זה על ערביי ארץ ישראל, ואילו אנו מרחיבים אותו לכל חלקי המזרח התיכון. איראן ועושי דברה מבקשים להקיף אותנו בטבעת חנק של טרור בשבע חזיתות.
התוקפנות הגלויה שלהם אינה יודעת שובע. אבל לא אלמן ישראל. אנו נחושים לעמוד מולם בכל חזית, בכל זירה, רחוקה כקרובה. כל מי שרוצח את אזרחינו, כל מי שפוגע במדינתנו, לא ינקה מאחריות. הוא ישלם מחיר כבד מאוד. ידנו ארוכה, מכה ברצועת עזה, בתימן, בבירות, היכן שצריך. ידנו זו, וגם לכך התייחש ז'בוטינסקי במאמרו על קיר הברזל, ידנו זו תושט בבוא הזמן לשלום אל מי שירצה לכונן איתנו יחסי שלום. כך היה כבר, תוצאה מהעוצמה שלנו, ואני מאמין שכך גם יהיה, כי שלום עושים עם החזקים, לא עם החלשים. לצד ההתעצמות הצבאית שלנו, אנו מעדכנים עיקרון נוסף של ז'בוטינסקי, תורת הלחץ. יחסים בין מדינות נשענים במידה רבה על אינטרסים. מול האינטרס של הצד האחד, צריך לדעת להתעקש על האינטרס שלנו, שלעיתים בצד הנגדי. מול לחצים מדיניים, צריך לדעת להפעיל לחץ נגדי. מאז תחילת המלחמה, מופנים כלפינו אין ספור לחצים שאנו צריכים להדוף. ההישגים הרבים שלנו במערכה מבוססים גם על העובדה שלא נכנענו ללחצים הללו. אנחנו מפעילים לחץ נגדי במקומות שחשוב להפעיל אותם. התעקשנו על הקווים האדומים שלנו ונמשיך להתעקש עליהם, הן מול אויבינו, הן מול ידידינו שעמידתם לצידנו ראויה למלוא ההוקרה. אנחנו מעריכים, משבחים, מקדמים בברכה, אומרים כן מתי שאפשר ואומרים גם לא מתי שצריך. אני מוסיף עיקרון שלישי שעובר כחוט השני בכתביו של ז'בוטינסקי, זכותנו על ארץ ישראל. ז'בוטינסקי היה קשור בכל ליבו ונפשו אל הארץ. הוא התפעל מהתפתחותה, הוא רקם תוכניות לשגשוגה, הוא הצהיר בתוקף מעל כל במה, זוהי ארצי. עומק הזכות הזו נעוץ בתנ"ך, וגם בדורות הגלות ז'בוטינסקי הוסיף, ידעו כולם שבמשך 2,000 שנה לא ויתרנו. עם האמת הזאת הוא התייצב אל מול חברי ועדת פיל ב-1937, עם האמת הזאת אנו מתייצבים אל מול ההצהרה המעוותת של בית הדין בהאג, שנוכחות ישראל ביהודה ושומרון ובירושלים העתיקה כביכול אינה חוקית. איזה סילוף, איזה אבסורד. ארץ ישראל היא ירושה מאבותינו זה 2,000 שנים. ממנה צמחנו, עליה התפללנו, ואליה חזרנו עם שיבת ציון. זוהי ארצנו! והנה עוד ממד אקטואלי שקשור בכך. גם הוא מן הסתם היה מרחיב את ליבו של ז'בוטינסקי. העלייה ארצה אינה פוסקת בזמן המלחמה. להפך, אלפי יהודים מכל העולם ממשיכים לבוא לכאן. בכלל זה, מטוס מלא עד אפס מקום בעולים חדשים מצרפת שנחת בישראל ביום חמישי האחרון. זוהי ארצנו, ואנחנו שומרים עליה, בונים אותה ועולים אליה. ידידיי, לא רק בביקורי ברפיח חשבתי על ז'בוטינסקי. גם לפני נאומי בקונגרס האמריקני, חשבתי על תמורות ההיסטוריה. מאז הגעתו של ז'בוטינסקי לארצות הברית ערב מלחמת העולם השנייה ועד היום. אבי, פרופסור בן ציון נתניהו, זיכרונו לברכה, שהיה אז בן 29, נסע ללונדון, שם היה ז'בוטינסקי, והוא השפיע עליו להעתיק את ליבת העשייה הציונית שלו לאמריקה. הם נסעו יחד, אבי היה חלק מהמשלחת שז'בוטינסקי קבע שם. הם נרתמו שם יחד עם חוגי ביתר והאצ"ל לקידום החזון של צבא עברי ושל מדינה יהודית. יעדים אלה התגשמו, אבל אחרי שז'בוטינסקי כבר לא היה בין החיים, הוא נפטר בגיל 60, אבי היה מנושא ארונו. ליבו של הנביא הזה נדם, אבל המאור הגדול לא קבע. ז'בוטינסקי האמין בניצחונה הסופי של הציונות.
הוא ידע שעוד צבועים לנו מאבקים לרוב, אבל מידיו אף פעם לא נשמט מצפן הדרך. בית, ארץ, חירות, תקווה. נוסיף ללכת לאורו, במאמצנו להוביל את מדינתנו האהובה לחוף מבטחים. או במילים שאני בטוח שהוא היה חותם עליהם, נלך עד הסוף, עד הניצחון המוחלט. יהי זכרו של זאב ז'בוטינסקי נצור בלב עמנו לעד.